כמובן שאני אדבר על מלחמת המינים, בנות, ניצחתם, כן, אנחנו מצטערים. עוד מעט מלחמת העולם השלישית, ואז כמובן מלחמת המזלות. יהיה כזה קשת נגד הרעיות. שלום הבא, שלום הבא. כולם פה מדברים עברית בכלל? אני לא יודע, אני כאילו עושה פה הופעה שלמה בעברית, אולי... You guys, hey, yo, I'm Francis. Very excited, my wife and I just had a baby. Thank you, it was delicious. מאוד. אהבה, אהבה. שיר אהבה. זה אתם אוהבים. אני נורא דאגתי עם אהבה, כאילו, אמרתי, מתי הגיע הזמן שלי, וזה... עכשיו, זה קורה? מהצופים בבית, חבר'ה. אבל לא יודע איזה חודש החלטתי, החודש אני פוגש את אהבת האמת שלי, וממש השתדלתי, וזה לא קרה. אבל אז... אז נרגעתי, כי הבנתי שאהבת אמת זה בעצם מי שיוצאת לך שאתה לוחץ share על הסרטון הזה, ואז השלישית זה אהבת האמת. אז לא צריך לדאוג, חבר'ה, הכל בסדר. הנה שיר אהבה כלשהו. כל מה שיכול כששני אנשים מנסים להחזיק את עצמם מעל כל האחרים בחרת בי לניחומים ימים כמעט שעורים ומותם בחרתי שזה לא יחזיק בין כל השקרים כל כך מהר אני בחרתי להסתתר כי זה מה שאני עושה ואת בחרת לשרוף את כולם ואז אולי למצוא קצת שקט קצת שלווה ומותק עכשיו אני לא מחזיק בעולם הזה מותק כל לבן שתחזרי שאת שוב כל כך קרובה אני מנסה להחליף מילה בלי זיכרונות כואבים להחזיר את הרגעים היפים או לפחות ליצור חדשים באנו כל כך חזק כי מותק את היית הכי טובה מכל האחרות מותק צריך אותך עכשיו אני נזכר שאת במאבק להיות חופשית, להיות עצמך נתקלתי בך אז לשנייה ולא נראה שאת עוד דואגת מכל מה שקרה אמרת לי מותק זה לא נועד להיות אז תשחרר את זה כי מותק לומדת איך לחיות זה שיר, שיר אהבה.